בעמק המעיינות, עמק של מים, גאון הירדן כעץ שתול, שורשיו יהודיים, ציוניים והומניסטיים, פירותיו תלמידיו שצמחו מאדמתו, חלומותיו שכל אשר יעשו יצליחו. בית החינוך גאון הירדן משלב אוכלוסיות מגוונות, תלמידי קיבוצים ומושבים, תלמידי עיר ויישובים קהילתיים, נוער עולה לפני הורים, תלמידי פנימיות ובעלי צרכים מיוחדים. גאון הירדן קיבל תנופה גדולה בזכות הצטרפותו לתוכנית מארג. מעגלי התלמידים על הדשא מבטאים קשרים של שייכות, שילובים ותרבות דמוקרטית ברוח הערכים המוסכמים עלינו. בשנתיים האחרונות נוצרה בנו שייכות אמת לקהילה העוטפת אותנו, כזו שנשענת על קשרים של פעולה, מחויבות ועבודת צוות. במניפת משימות בר המצווה ובעשייה סביבתית, צוותים של תלמידים ומורים משלבים ידיים. בביתנו, בית האבות של נווה איתן, ובשביל עמק המעיינות, בונים, שותלים וממחזרים. העבודה מעמיקה את ההזדהות של כולנו עם העמק ועם ערכים ירוקים, מחנכת לאחריות סביבתית וקהילתית. לכל איש יש שם, כתבה זלדה. ואצלנו כל תלמיד זכאי למימוש עצמי על בסיס כישורים אישיים, שוויון וכבוד. הגשמה אישית מעודדת שייכות, ושייכות יוצרת מחויבות. כיתת עיצוב בעץ שפתחנו, זוכה ליוקרה רבה בגאון הירדן, בזכות תרומתה המיוחדת לחצר ולהווי בית הספר. בשבוע כי האדם עץ השדה, כל גווני הקשת של תלמידים ומורים משלבים ידיים בבנייה אקולוגית. במרוץ הלפיד רצו כ-150 תלמידים ואנשי צוות מבית הספר בשבילי העמק, כשהם נושאים את אבוקת גאון הירדן בין היישובים. בשיח, בלימוד, בטיול, נולדת חוויה מלכדת, ואנו שותלים ניגונים הנוטעים בתלמידינו אהבת מולדת, מעמיקים את שורשיהם בעמק המעיינות, ומחזקים את מחויבותם לחברה הישראלית. כל זאת בשילוב ידיים ובעבודת צוות, ועל בסיס חינוך ציוני, יהודי ואזרחי דמוקרטי. קבצנים עליזים, סביון וחרדל, נדחקים בסך. ציץ הגינה ואני, עוף השמיים ואני, שהגיעני לחג האביב יבורך. בית המדרש החברתי שלנו מזמן מפגש לימודי ייחודי בין תלמידים, הורים ומורים. מקורות יהודיים וציוניים משמשים בסיס לדיון בחברותה בנושאים אקטואליים, ותלמידינו מטמיעים מחשבה וערכים יהודיים כחלק טבעי בתודעתם ובהכרעותיהם המוסריות. הם מקבלים כלים לדיון שוויוני ומושכל, וזוכים לחוויה מיוחדת המחזקת את הגשרים בין תלמידים, הורים ומורים. מפגשים עם שפה אחרת הוא סמינר שמעורר לימוד ודיון על מעמדו של המיעוט הערבי בישראל. את הסמינר מנחים עמיתים מהשכבה, המקבלים הכנה בעזרת טקסטים יהודיים וציוניים, והוא מחזק בזהותם כישורי מנהיגות ועבודת צוות. הסמינר מציע חוויה של פלורליזם וסובלנות על ידי שיח ופעילות המשקפים את המשותף ואת המבדיל. טקס ראש חודש נולד השנה, ומחודש לחודש עולה תרומתו לעיצוב היחד, הגאווה, השייכות, השילוב והשמחה. לטקס נלווה לוח ראש חודש, הכולל מקורות יהודיים, ציוניים ואוניברסליים, ומידע על ההתיישבות בעמק. כך בעמק יפה בין קרמים ושדות עומד גאון הירדן על 5 קומות,
בקומה הראשונה, החזון. בקומה השנייה, גשרים של שייכות ומחויבות. בקומה השלישית, שילובים ועבודת צוות. בקומה הרביעית, חינוך ציוני, יהודי ואזרחי. ובקומה החמישית, מצוינות.